בשבועות האחרונים, דווקא בשבועות האחרונים שהמצב היה לא פשוט, לקוחות שעברו איתי תהליך ליווי, שעוברים איתי עדיין תהליך ליווי, חווים ירידה בביטחון העצמי. והיום אני רוצה לדבר איתכם מה חשוב לבעל העסק. כאן פנינה סורסקי, למי שלא מכיר, מומחית בהכוונה וייעוץ תודעתי ועסקי, ואני מלווה עסקים שרוצים לגדול. מדייקת איתם את הדיוק הספציפי עבורם. הלקוחות שנמצאים אצלי הם לקוחות שרכשו הרבה מאוד קורסים ועברו הרבה מאוד מנטורים, ואני טוענת שכל מקום שבן אדם עבר, למד, היה, קיבל, מאת השם. זה היה בשבילו והוא יכול להתקדם לשלב הבא. אבל הנקודה העיקרית שאני רוצה לומר זה שהחוליה החזקה או החלשה זה בעל העסק. עבדתי עם הלקוחות בשבוע שעבר על חיזוק הביטחון העצמי, חיזוק הערך שהם נותנים, על פי תרגילים וכלים מדויקים שיוצרים את זה. ואז יכולנו לפתח תהליכים עסקיים ופיתוח עסקי וטקסט נכון ואסטרטגיה תוכן מדויקת וחשיפה נכונה, וראה איזה פלא, לקוחות הגיעו. אנשים שהיו אפילו ברמת אפס הגיעו אליהם לקוחות. ואנשים שהיו במחזור של כמה אלפי שקלים הכפילו את המחירות שלהם. נכון שצריך להתייחס לרווחיות ולא למחזור, אבל זה חלק בד בבד. אנחנו עובדים גם על רווחיות, גם על מחזורים, גם על פעילות, גם על קהל חדש, גם על דרך עבודה נכונה, גם על בניית מוצר. זה תהליכים שבעלי עסקים עוברים. אז אני רק רוצה להגיד לכם שיש תקווה והכל אפשרי. פשוט צריך לקחת החלטה ולהחליט שלא עושים את זה לבד. בונים עסק בתנאי כמובן שרוצים באמת להצליח, לגדול, לחוות הצלחות מעבר למה שיודעים. כי את מה שאנחנו יודעים כבר השגנו. החוכמה היא לשפר את הקיים ולפתח גם את מה שאנחנו לא יודעים שהכלי יוכל לקבל. ואת זה עושים וזה חווים כאשר ממוקדים עם פוקוס בחוכמה עסקית שיווקית ניהולית נכונה. אז אני אשמח לתת לכם שירות, אפשר איפשהו כאן לידי, יש קישור למלא פרטים או לשלוח לי הודעה בפרטי ונשתמע. אם הכי קל לכם לרשום את הטלפון שלי, אז בבקשה אפשר לשלוח הודעה ומישהו מהצוות יחזור, 054-800-3788. להשתמע.